שלום לכם, כאן אנחנו בערוץ 20, משאל עם, כמו כל שואלים, אנחנו שואלים את העם, שואלים רק את העם, לא את, את מנו גבע, לא את הפרשנים, לא את המתווכים, לא רוצים תיווכים. למה ללכת ככה אפשר, ישירות, שמוע באוזן מה בן אדם עושה, מצביע, חושב, אומר. אז זה מה שעושים כאן במשאל העם, ואנחנו היום עם העם בתל אביב, ושואלים אותו שאלה פשוטה, האם צריך לדחות את משפט ביבי נתניהו, משפט ראש הממשלה, לאחר הבחירות? לקחת אותו המשפט הזה, לעשות לו פוז כרגע, ולהמשיך אותו רק אחרי הבחירות. עכשיו, ריין משפט, אין משפט. או שכן, או שלא, בוא נראה מה העם חושב. משאל עם, מתחילים. אנחנו כבר מתחילים את השידור עם ברוריה, שלום ברוריה, מה שלומך? בסדר. קודם כל בתיאבון. תודה. מה את אומרת, לדחות משפט ביבי, או לא לדחות, לאחרי הבחירות? לדחות משפט ביבי אחרי הבחירות. יש משפט ביבי משפט. אומרים לו, חבר'ה, בוא נעשה... נעצור את זה רגע. נמשיך את זה אחרי הבחירות. למה עכשיו לפני הבחירות משפט? האמת שלא אני קובעת ולא אתה קובעת. לא, מה דעתך? אפשר... זה קצת בעיה בגלל ש... לא לדחות. כולם... מה? לא לדחות. להתחיל אותו כבר עכשיו. כן. שידעו את התוצאות, שידעו הכל. ש... לא לחכות. אין מה לחכות, אין מה לחכות. אז גם לפני הבחירות שיהיה משפט. נכון. אני חושבת. כל זה אתה, לא אני. למה אני חושבת? למה? זה מזה, שלא יחשבו שבגלל המשפט הוא... שיצא נקי ואז זה לא יותר קל לזה. נכון. מה אתה אומר? אני חושבת... אסור לי להגיד, אשתי לא מרשה לי לדבר. עכשיו, שהמשפט שיגמור עם זה. שיגמור עם זה. מה, בשבוע, שבועיים אפשר לגמור משפט? זה ייקח איזה שנה. מה? ייקח שנה המשפט, לפחות. אבל אתה אומר שזה לפני אחד אחר. לא, להתחיל עם שלב העדויות כבר עכשיו. נו, אבל כבר התחילו לפני 10 שנים. לא, את העדויות לא התחילו. האמת היא שאני שומעת הרבה משפט, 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 ותמר אלמוג, וזה, וזה, כולם רוצים לשלוח אותו לבסוח, אני לא שולחת אותו בכל אופן. אבל משפט כן להתחיל בזמן. שיתחיל עכשיו, עכשיו, שיגמור עם זה. בסדר, את לא צריכה לצעוק, ברורי, אני איתך. למה את כועסת עליי? אני אומרת עכשיו... אני לא ביבי. לא, בסדר, אני חושבת שעכשיו יתחיל. את המשפט יסיים אותו בשעה טובה, שיהיה לו... מה שיצא, יצא, מה שאמור להיות יהיה, וזהו, תודה. אוריה, מה שלומך, הכל טוב ככה? מצוין, אני חושבת שאיבדתי דעתי, אני לא יודעת מה מישהו אחר... מצוינת, את כל דעה שלך זהב. עצור, אדוני, מה שלומך? איך קוראים לך? אלון. אלון, אתה בעד לדחות את המשפט של ביבי נתניהו לאחר הבחירות? לא. שיתחיל כבר עכשיו בעדויות מרגע זה ממחר בבוקר. נראה לי שכן, למה לא? לא כדאי לדחות את זה אחרי הבחירות כבר, להתחיל את הכל ככה ב-24 במרץ? נראה לי שעדיף שלפני הבחירות, לא? שידעו את התוצאות, שידעו הכל, שהכל יהיה גלוי וידוע. כן, שיהיה בחירות ראויות. אוקיי, אז למה אתה מתבייש? תגיד את זה בקול רם. מה אתה הולך איתי כזה... אני מתרגש לראות אותך, זה... מתרגש אותך, בוא נע. מה, זה אופניים חשמליות? כן. זה נוסע על חשמל? נראה לי, על סוללות. אוקיי, אז למה אתה מתבייש להגיד? תגיד מה שאתה חושב. טוב, אתה איש נקר מאוד, תודה רבה לך שבאת ועצרת. תודה לך. אני אוהב אותך מאוד, תודה רבה. כל הכבוד, תודה רבה. יצור! שלום גברתי, מה שלומך? מה שלומך? שלום, בסדר. מה שמך? אלה. אלה. האם לדחות את משפט ביבי נתניהו לאחר הבחירות לדעתך, או שנתחיל כבר עכשיו? כבר עכשיו. לא לחכות, לא לדחות. לא. למה? למה? תסבירי, אלה. למה? כי אתה ערוץ 20, אתה רוצה לשמוע את זה. לא, חס ושלום. אני? מה פתאום מה שתגידי זה מקובל עליי? זאת אומרת, לא לדחות. אני חושבת שלא לדחות. רק תסבירי למה, הכל בסדר. אני אסביר לך פעם אחרת. למה? אני רוצה לחזור הביתה. מה אומרת חברה שלך? לדחות? אתם מתווכחות ביניכם? כן, עדיין מתווכחות. אז היא אומרת לדחות, ואת אומרת לא לדחות. נכון? נכון. אושר, שאלה. האם אתה חושב שצריך לדחות את משפט ביבי נתניהו לאחר הבחירות, או להתחיל אותו כבר עכשיו עם כל העדויות של ההוכחות עכשיו? אני חושב שעכשיו. למה? תסביר ותנמק. הוא מושך את כל המדינה איתו ביחד. יגמור את זה כבר. עדיף שיגמור עם זה. זה עוד חודש וחצי, מה ישנה כבר? אני יודע, אבל כמה אפשר למשוך? זאת אומרת לדחות. שידחו לו. שידחו לו? אז לא לדחות. ידחו. ידחו, אתה מבלבל אותי, לדחות. לא, לא יודע. אז תגידי רק כאילו, מה, לא חשוב, רק תגידי מה דעתך וזהו. מה דעתי? אני חושב שלא ידחו לו את זה. לעכשיו כבר. שעכשיו. חודש וחצי, מה הבעיה? מה הבעיה בחודש וחצי לדחות? מה, זה כבר ישנה משהו? לא יודע. אז אמרת לדחות. לדחות. אמרת לא לדחות. אמר לא לדחות, בלבל אותי. עצרי, גברתי, גברתי. שנייה, שאלה קטנה. מה שמך? שמי גילה. האם את... מה שאתה אומר? האם צריך לדחות את משפט נתניהו אחרי הבחירות, או להתחיל אותו כבר עכשיו? עכשיו, עכשיו. לא לחכות מילה שנייה. ממש לא. כי מה עוד חודש וחצי? מה זה כבר ישנה? מה זה משנה? לא לדחות. לא לדחות. כי למה? כי למה? כי הוא צריך ללכת למשפט. לא, אבל אולי אומרים שעכשיו כל השוואה של ההוכחות, לפני הבחירות, זה יכול לטלטל את התוצאות.
לא יטלטל את התוצאות. להתחיל עכשיו, לא לוותר, כל שנייה חשוב. לא קשור, הוא צריך דברים שונים. משפט, כן. זה לא יתחיל. מה אומר בנך? בני, בנך, אומר אותו דבר. אותו דבר, איך קוראים לך? הלל. אתה אומר לא לדחות, להתחיל את השבוע הוכחות כבר מחר. כן, להתחיל עכשיו. מה זה עם הבחירות? ומתי משפט על שחיתות קשור לבחירות? אני מסכים איתם. אתם באמת, זה בגלל שאת משפיעה עליו? אני משפיעה עליו, כן. אתם זוג מקסים. תודה רבה. תודה רבה, כל הכבוד. תודה רבה. מה שמך? חיים. חיים, זה לא לך שאתה מזכיר לי את אבא שהיה צעיר. תגיד לי, חיים, אתה חושב שצריך לדחות את המשפט ביבי נתניהו, משפט נתניהו, לאחר הבחירות, או לעשות אותו כבר עכשיו? ממש מחר. מי שצריך להישפט, שישפט. לא לחכות. לא, אין צורך בהקלות לאף אחד. לא צריך לדחות כלום. לא. בשלב ההוכחות צריך להיות כבר מחר בבוקר. מה שצריך לקרות, צריך לקרות. אם זה עכשיו, עכשיו הוא כמו כל האזרחים. מי שעשה פשע, שישלם. ואם לא, שיהיה זכאי. יפה, תגיד לי, מה שלומך ככה יותר מרגיש? ברוך השם. מה אתה עושה היום פה בקניות? טיילים קצת, כן. זאת אשתך שמה? אכן כן. יופי, כבר ילדים, משפחה? אחרת ולא, אתה עוד מתעד. מה? אני אומר, אחרת ולא, אני מתעד עם האישה. חס ושלום, לא, אין דבר כזה, רק עם האישה. תודה רבה, כל הכבוד. בריאות. אדוני, מה שלומך? שמך בישראל? צורי. צורי, תעצור, אתה לא יכול לדבר איתי ככה, צורי. האם אתה צורי, אבל אתה בעד לדחות משפט נתניהו לאחר הבחירות, או לקיים את המשפט כבר עכשיו? עוד איך כן. מה, לדחות? בטור. למה, תגיד, רגע, תחכה שנייה. תשמע, הכל פוליטיקה. אז מה, לדחות? למה לדחות? כי הכל פוליטיקה. לא הבנתי, מה זה אומר? מה זה קשור לתשובה? אין אמת, שם, אחי. אז כאילו, חבל על הזמן, זה משנה כבר. חבל על הזמן. שיבטלו אותו בכלל. אם, אה? שיבטלו את זה בכלל. מה זה משנה, מה יצא? כולם יודעים מה יצא. מה יצא? כולם יודעים שהכל מפולח, הכל מסריח. כן? אין לך החלטות, כולם רבים עם כולם. אין מי שיחליט, אין מי שיגיד מה נכון, מה לא נכון. אין לך ראש. הנחש הזה עם הרבה ראשים. אז שיבטלו. לכו אחר כך, בואו נראה אחר כך, נראה למי יהיה עניין להמשיך את המשפט. בקיצור, לדחות, או יפסיד, למי יהיה את העניין להמשיך במשפט? בינתיים לדחות. אותו דבר, זה לא משנה. מה אתה, אתה רץ לעבודה? רץ לעבודה. מה אתה עובד? שיפוצים. אתה משפץ טוב? יש לך בחבורת. תודה רבה, כל הכבוד. שמך ישראל, מה שמך? שלום לך. מה שלומך? הכל דבש. שמך בישראל? מרקו. מרקו פולו. מרקו מחפש את אימא. מצאת אותה? וואלה, כבר אי אפשר. אני מחפש אותה הרבה זמן, כבר אי אפשר למצוא אותה. בסדר, אגב. בעולם שכולו טוב. אם זה טוב, אז זה טוב. כן. מה דעתך על לדחות את המשפט בנתניהו לאחר הבחירות? דעתי על המשפט? לא, לדחות, לדחות את המשפט אחרי הבחירות. מה שיחליט בית המשפט. מה אתה, עזוב. אני, הדעה שלי, כן, פרטית. הדעה שלי זה להשאיר את המצב כמו שהוא. עכשיו משפט. עכשיו המשפט, שידחו אותו, כן, לא יזיק לנו שידחו אותו. כי ידחו? כן. כי מה צריך לבחירי הבחירות וכל ההודעות, שנפנה את זה עכשיו? כן, בדיוק ככה. התחיל ב-24 למרץ. יש לו מספיק לנהל מדינה, לנהל כלכלה. כולם עליו, כולם. שידחו. אה? שידחו חודשיים. שידחו, מצדי שידחו את זה לשנה אפילו. כן, למה לא? למה לא? טוב. תשמע, זה בן אדם משכמו ומעלה. שיעשו גם, שיסתכלו גם על הדברים הטובים, לא רק על הדברים השליליים. בסך הכל, בסך הכל, בואו נהיה בינינו לבין עצמנו. כולם פה זה חרטה בונה, אחד לוקח מזה, הוא לוקח מזה. אז מי שהיה, שימשיך להישאר אותו דבר, כי את השנים אני לא מכיר. ואני לא מאמין שאחר יעשה, כי כולם בהבטחות הכי כיף בעולם. אני ואני ואני. גם אני יכול להגיד לך פה עכשיו, בשידור חי, שאני מוכן לעשות בשביל העם הזה את הכל מכל. ייתן לו מה שהוא רוצה, רק תבחר בי. ייתן לי את הכיסא, 4 שנים, אני מבסוט, ואחרי 4 שנים נדבר. הייתי רוצה לראות כל אחד שהיום הולך להיבחר, ומחר הוא נבחר, הייתי רוצה לשאול אותו שאלה פשוטה. האם אחרי שנתיים שאתה לקחת את הבחירות, אתה, אם לא עשית XY, אתה מתפטר? נראה את התשובה שלהם, אף אחד לא יגיד לך שהוא מתפטר. אז זה כולם אותו דבר. בשבילי, הבן אדם שהיה, שישאר, כי הוא לא עשה דברים רעים, הוא עשה גם דברים טובים. בואו נסתכל על הקורונה, על החיסונים. על השלום, על השלום. על השלום. יש דברים טובים, אז למה צריך לרצות... אני לא אמר, אני רק שואל את השאלה, אני לא אוהב את ה... תקשורת, מנה פחד, ועושה מזה את הרם, ומפה כל הצעדה הזאת, וכל הבלגן. אתה הולך להפגנות בבלפור, לא? אני לא הולך להפגנות לשום הפגנות כפרה, ההפגנה היחידה שלי זה לראות אנשים טובים באמצע הדרך, כי אני בן אדם טוב. מרוקאי. אה? מרוקאי. אני מרוקאי מרומניה. יפה. כל הכבוד, יקירי, אמרת דברים יפים, תודה רבה לך. בכיף ואהבה. לא, אז לדחות, לדחות, כמובן. שלום לכם בנות, חיכיתי לכם מ-12 בצהריים. שמך בישראל? יעל. מה יעל? זה? שאלה אחת, האם לדחות את משפט נתניהו לאחר הבחירות או לא לדחות? לא, אני לא יודעת. כן או לא? מה הייתה שאלה שלך? לדחות את משפט נתניהו לאחר הבחירות.
לא, לפני. עכשיו, כן, שאני יודע הכל. לפני הבחירות, ברור. תגידי, כן, תסבירי למה. אני עוד תקועה בזה של הקומה שאסור לדבר על פוליטיקה. אבל לא מותר לך, למה אבל לא לדחות? למה לא לדחות? כי זכותנו לדעת לפני הבחירות מה התוצאה. זכאי. לא יהיה תוצאה, לא תגידי, התוצאה לא יגיע עוד חודש. בסדר, אבל נדחה ונדחה ונדחה. נגיע. כמה שיותר מוקדם, כן? את גם תוכל את הניסויים שלך כבר הרבה זמן. נכון. הגיע הזמן שכבר תסגרי את הבסטה. כן. איזה אימא, איזה אימא, וואי וואי. מה שלומך? בסדר. מי זה בטלפון? זה מעבודה. רגע, חכה שנייה מעבודה. איך, מה קוראים? יש לי מה שמך? איריס. איריס, יש לך בת נפלאה, קודם כל, איריס. איריס, מה את אומרת? רגע, שנייה, רחלי. רחלי, שנייה, רחלי. אני חוזרת אליי. מה את אומרת? תגידי לי, לדחות את משפט בנתניהו אחרי הבחירות, או אני כבר אתחיל אותו עכשיו? לדחות. יש כאלה שאומרים אחרי הבחירות, כל השלב ההוכחות, כל זה, נדחה את זה אחרי הבחירות, נתחיל את זה בראש שקט ב-24 למרץ. אולי גם בעוד בחירות הבאות, ואחר כך, ואחר כך. אז את אומרת, רומזת שלא לדחות. לא, ממש. כי למה? כי אני חושבת שכך צריך להיות. לאולמרט לא דחו, למה צריך לדחות? לא דחו? ולאף אחד לא דחו, צריך עכשיו... לא, אני חושבת ש... רגע, למה? במה הוא מיוחד שצריך לדחות? לא, לא, לא מיוחד. שאלתי רק שאלה פשוטה, כן או לא? זה התשובה של כן או לא. לא לדחות. אני לא חושבת, אני בטוחה שלא. שאת בטוחה זה הרבה יותר מקסים. תגידי, מה אתם עושות פה, אימא ובת? מטיילות, מטיילות. וכיף לכם. נחמד. נראה שהזוגיות שלכם היא טובה, הקשר הדדי הוא נכון. לאן זה הולך דרך אגב? ערוץ 20. הבנתי. לא, לא, זה לא, זה הכל תשובה, היא שמחה לנו. אוקיי, סבבה. את גר בתל אביב? לא, ירושלים. אני גם גר בירושלים לפעמים. אני קופץ עכשיו מדי פעם, ואנחנו מאוד שמחים לבקר את ירושלים, וזה הכיף שדווקא שהייתי בירושלים לא ראיתי אותך. באתי לתל אביב, ראיתי אותך. נחמד. תודה רבה לך, דש לרחלי מהעבודה, ותמשיכו לשמוע על זוגיות טובה. אנחנו נזיר את השידור לפרסומות, ואז נשאל עוד כמה שאלות, ובסוף יהיה שקלול של כל התוצאות, ותקבלו את התוצאה הסופית פה, מה חושבים בתל אביב, האם לדחות את הבחירות, לדחות את המשפט של בנתניהו לאחר הבחירות, או להתחיל אותו כבר מחר בבוקר, ולא לדחות אפילו בשעה אחת. משפט צריך להתחיל בזמן, נגמר עם הדחיות, נגמר עם דברים, הכל כאן ועכשיו, לא להתייחס לפוליטיקה, לא להרבב פוליטיקה במשפט. לדחות או לא לדחות, כבר אחרי הפרסומות תהיה תשובה סופית. אל תלכו לשום מקום. חזרתם אלינו ערוץ 20, ערוץ 20 משאלה, חזרת אלינו לשאול האם לדחות את משפטו של ביבי נתניהו לאחר הבחירות או לא לדחות. מה שמך? איציק. מה אתה אומר, לדחות או לא לדחות? לדחות. לדחות, למה? ראש ממשלה. אבל כאילו, מה, מתי, לא יתחיל אף פעם, נדחה. עד שהוא יסיים להיות ראש ממשלה. זה הרבה זמן, אבל יכול להיות. מה לעשות? אז לדחות. כן. לכמה זמן לדחות? עד שהוא יסיים. זה יכול לקחת עוד 10 שנים. אני אקח עוד 10 שנים. כמה מהר? אני, יש לי זמן, אני עוד לחיות פה עוד 40 שנה. גם לא יש זמן. כל הכבוד. מה איתך? אתה ביבי. אתה נוסע. עבודה. מה העבודה שלך? פה, יש לי חנות. חנות למה? טקסטיל, הבית. יפה. אתה חושב שביבי ימשיך עוד הרבה זמן, נכון? חייב, מה זה רוצה? אתה מת על התשובות שלי. לא מת על כלום, אני שואל אותך שאני מת, אני מה, יש לי דעה? אני רק רוצה לשמוע את הדעה שלך. יש לך דעה, מה אין לך דעה? אסור לך להגיד, אבל יש לך דעה. אני כל פעם אני בא הביתה לשאול את אשתי מה הדעה שלי, והיא אומרת לי. ומה אשתך אומרת לך? אני לא יכול לספר לך, זה סוד. אני חולה עליך. מה, להתראות? עצור, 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 עצור! זה לא בסדר. כן, בטח. הנה, הנה. מה שלומך? שלומי מצוין. שמך, שמך? שמי בלונדר ניצה. בלונדר ניצה. ניצה, יש לי חברה טובה כמו ניצה, והיא אישה מאוד נחמדה. תגיד... זה גילי? לא, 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 לא. היא דווקא יותר צעירה. תקשיבי, לא, לא יותר צעירה. היא נראית, אתה יודע, בחיילת. אם היא בצבא, היא בטח יותר צעירה. לא, לא, ניצה והיא חיילת בצבא. אבל עזבי, מה זה חשוב? תקשיבי שנייה. האם לדחות את משפט נתניהו לאחר הבחירות, כן או לא? חס וחלילה. תסבירי, תנמקי ותפרטי. משום שאם אנחנו באמת דמוקרטיה, אין שום סיבה שזה לא יקרה עכשיו. אין שום סיבה. אז כאילו לא להתייחס לבחירות בכלל, עכשיו, כרגיל. עכשיו כרגיל. הכל תירוצים, אין שום סיבה. זה כולה עוד חודש וחצי, אבל. זה לא משנה. זה כולה כבר נדחה חודשים על חודשים, זה לא כולה חודש וחצי. זאת אומרת, חבל הזמן להתחיל... חבל על זמננו, כן, כן. שידעו לכאן או לכאן. לגמרי, לגמרי. גם אם הוא זכאי, שיצא זכאי. טוב לו. טוב לכולנו. כן, בתכלס כן. לא, לא, בתכלס כן, יהיה טוב לכולנו. טוב, אני, תשובה מאוד ברורה, אני אשאל אותך יותר. חוץ מזה שאני מאחל לך הצלחה במשך כל היום. תודה, ושיהיה... מה קרה? מה קרה? מה קרה לך? אני... לא מהקורונה. לא, אני שמאלנית, אתה לא מצלם את זה. תכבה את זה.
מה זה קשור לשמאל? מה קשור לשמאל? שמאלית ושמאלנית, וכנראה מישהו מהימין שלח לי את זה מתנה, שאני לא אוכל לכתוב, לא אוכל לעשות כלום. אבל זה היה תוצאית. טוב, אחד שזה ימין ושמאל. כך שתהיה ברירה והשמאל והימין יעברו הכל כרגע. שנהיה ביחד כולנו. אמן, אמן, אמן. עצור, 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 מה שמך? אמרם. אמרם, אתה איש מקסים, מה דעתך? האם צריך אמרם לדחות את משפטו של ביבי נתניהו לאחר הבחירות, או לא לדחות את המשפט? לא לדחות, שיהיה עכשיו. תסביר ותנמק לי. אני אנמק לך, אני חושב שהוא צריך לעמוד לדין כמה שיותר מהר, כי זה לא הגיוני כמה שזה נגרר. אבל מי אני? אני בסך הכל איש קטן. לא, אתה איש גדול. אתה אומר לי, לא לדחות, כן? לא לדחות. מה אתה עושה כתה? אתה באיפור? אני עושה גם איפור, גם מדגמן, אני עושה כמה וכמה. אתה דוגמן? אתה מולטימדיה, אתה גם וגם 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 וגם. אתה גם פוליטיקאי. אני זוכר אותך מגיל קטן, אתה באמת אדם מקסים. הוא איש באמת... תודה, לא, לא, לא כזה צדיק, אבל תודה רבה שאמרת. לא צדיק מבחינה של צדיק, יש לך לב טהור. אמן. לא, זה לא במעלתו. אמן. צדיק במעשיו. צדיק במעשיו, נכון. תודה רבה לך, כל הכבוד לך. תודה רבה לך, שלכם יום. דיברת מאוד יפה, מאוד יפה דיברת. לא, לא, שנייה, שנייה. מה שלומך? וואלה, הכל בסדר. שמחה בישראל? שלום. שלום, האם אתה אומר לדחות את הבחירות של ביבי נתניהו לאחר הבחירות? מה אני עושה? לדחות את המשפט של נתניהו לאחר הבחירות? אני רוצה לתת לו חנינה ושירד מהעם לגמרי. אז לדחות... אתה יודע כמה כסף אנחנו משלמים על העניין הזה? רגע, אז לדחות... מה עם אשתך? עזוב, אבן. אשתי עסוקה מאוד עכשיו. זה יותר חשוב. היא עושה ילדים כל... ראיינת אותי פעם? פעם ראיינת אותי בשדרות רוטשילד. נכון, גדלת מאז. כן, כן. גם אתה, גם אתה. אז מה, לדחות את המשפט, לא לדחות? תגיד לי כן או לא. אמרתי לך מה אני חושב. לתת לו חנינה, לעזוב את העם הזה בשקט. עכשיו ברצינות, עכשיו ברצינות. ושיעזוב אותנו בכלל. לדחות או לא לדחות? אז מה אני אומר לך? לדחות. אז אני אומר לך את העניין בשביל... מה שמך? לתת לו חנינה. מה שמך? ציפי. ציפי, לדחות את המשפט של נתניהו. חנינה היום. לדחות את המשפט או לא? לא, ממש לא. לא לדחות. לא. למה? כי הציבור צריך להבין שעומד פה נאשם. אם אתה אשם, אתה רוצה שידחו לך את המשפט או למישהו החבר שלך? לא, אני מי אני, אני... פשע במשהו. אני אפילו לא הייתי אשם אף פעם. לא, אתה... רק אשתי מאשימה אותי כל הזמן מהדברים. אבל ככה אני לא אשם. שהצדק יעבור. כבר מעכשיו. אחד מהדברים שכרוכים בנושא הזה, זה העוול הנוראי שדוחים משפטים, גם לאדם הפשוט. אז לא לדחות. לא, ממש לא לדחות. את השתנית? בתקופה האחרונה השתנית, אתה יודעת? התחלתי להיות הרבה יותר רצינית. אתה חושב? נכון, פעם ראיינת אותי על משהו, איזה תוכנית... היית הרבה יותר קלילה. אתה זוכר תוכנית קלילה הייתה? כן, עכשיו את קשוחה. הוא היה... תשב עם טיפי שביט, תצחיק אותנו עם טיפי שביט. מה אתה עושה פה? אז אומרת לא לדחות. לא לדחות. מה אומרת חברה שלך? לא, שאלה! אני לא שייכת לפוליטיקה. אני שייך, אני שייך. אני לא. אז רק מה שמך, רק מה שמך? שמי רחל. רחל תעצרי, לדחות את המשפט של נתניהו, לא לדחות. לבטל אותו ושהוא יצא מהפוליטיקה. אז לדחות. כן. תגיד לדחות, אמרנו. מה שמך? יעקב. יעקב, לדחות את המשפט של ביבי, לא לדחות. יש בחירות עכשיו, מה זה עכשיו משפט? לא, לדעתי לא צריך לדחות. למה? תסביר. כדי שזה מרגיע את העם כשהוא הולך למשפט, שזה... הוא חלק מהעם, הוא נשפט כמו כל אזרח, וזה לא ישנה כלום. אז אם המשפט ימשיך, זה לא ישנה כלום. אם מי שירצה לבחור בו, כן או לא. כסף! אתה יודע כמה כסף... יש, כסף לא חסר. אז אתה אומר לדחות? לא לדחות. לא לדחות. למה חוצה אדומה? כי היה לך איזה משהו מיוחד היום? אני מהפועל. מהפועל. הבנתי, אוקיי. אבי. אבי, לדחות את המשפט של נתניהו אחרי הבחירות או לא לדחות? לא לדחות, לבטל לגמרי. תסביר, תנמק ותפרט. לא צריך, הוא אדם שראוי להנהיג את העם, והוא לא עשה שום דבר, הכל מתום לב, אנשים מחפשים אותו, סתם. אז לדחות ולבטל? לבטל לגמרי. מה אתה אומר? מה הוא חושב? מה, לא נראה לך? אני, מה אני? כלום, אני פיון. זה ערוץ הילדים, טוב. בדיוק, מה, אנחנו לא קופים. אנחנו בעד ביבי, אין אחר, אחד והיחיד, הוא ושרה שיחיו עד 120, אמן. אמרת, ולא יסף על זה למה, אבל את לא דיברת, את מאוד פגעת בי. את מאוד פגעת בי. יש לך אישה, עשר אשתך, כמה סבלנות. אבל אשתי ביקשה ממך שתגידי את שמך ומה את אומרת. אושרה לוי. אושרה, אז לדחות את המשפט של ביבי? לא לדחות את המשפט של ביבי. לדחות, למה יש כמו ביבי בכלל? תגידי, תורה, מה ביקשת? אבל תסבירי למה. מתי הראו אותי? עוד ארבעה ימים. שנייה, מה שמך?
יפה. יפה, תגידי יפה, אני לא יכול להגיד יפה. מה דעתך, לדחות את משפט נתניהו לאחר הבחירות או לא לדחות? את המשפט שלו? לדחות? לא. למה? לא לדחות. תגידי למה? לשים סוף. תראה, המקום הזה היה מלא חיים. מה זה קשור למשפט של נתניהו? הוא סגר הכל. מה זה סגר? הקורונה סגר, מה הוא סגר? לא, זה הכל, הוא אשם. אז לא לדחות את המשפט. לא. מיד, לקיים אותו עכשיו, עוד שעה. אין, אני אומרת לך, לעשות את המשפט הזה, ומה שלא יקרה, והנה גם חברה שלי אומרת. למה היא לא מדברת? בואי תלך להיות. איך קוראים לך? איך קוראים לך? איך? נאווה, דקה, נאווה, דקה ואת הולכת הביתה, דקה. נאווה, האם לדחות את המשפט של נתניהו? כל הזמן אומרת לי, אל תצביעי, ביבי. למה? אגב, זו לא אותה השאלה אם נצביע. אתם ביבי. אני אנטי ביבי. בסדר, אני אנטי מחיקון. תקשיבי, אני אשאל שאלה. אני דתי, דתי זה ביבי, אין מה לעשות. את למה את מכלילה? זה לא יפה. רובם. אל תגידי ככה, תגידי נאווה, האם לדחות את המשפט של נתניהו או לא לדחות את המשפט שלו? לא, ממש לא. תסבירי למה. לא, מפני שהוא... אובייקטיבית אבל. יש לו כתב אישום, והוא אמור להיות במשפט. לא אמרו שאין משפט, רק אחרי הבחירות. לא, לא, לא. מתי שצריך שהמשפט יהיה. לא לחכות שנייה. לא, לא, ממש לא. חיכו מספיק שנים. הוא רוצה פה חנינה, לתת לביבי חנינה, זה פה. ממש לא, ממש לא. חנינה, לשחרר אותו מהכל. לא, בעיניי הוא עבריין. למה? כן, או... כבר המשפט עוד לא היה, איך כבר החלטת? לא, אני אומרת, מפני שגם אולמרט, אותו דבר הוא אמר עליו, אז הוא צריך להיות במקומו. לא יודעים, לא יודעים, המשפט עוד לא... למה את אומרת לי תמיד אצבעת, ביבי? לא נצביע. ספרי. בדיוק. בדיוק. אתם מאוד אוהבים את ביבי פה. מתים עליו. מה קרה? לא עובד אתכם ביבי היום? לא, לא, לא טוב, אה? מה? לא עובד, ביבי זה לא... הייתה תקופה שהוא היה טוב. זהו, די, מספיק. עבר לך, בנו. עבר. אהבה נגמרה. אהבה פרחה לה. בדיוק. נאווה, איך את גלידה? מעולה. היא קשרה? אין לי מושג. מה? מה? של גולדה. גולדה זה קשר. גולדה זה קשר. בטח. כן. נכון. פריס, האם אתה בעד לדחות את המשפט של ביבי אחר הבחירות? לא. תסביר ותנמק. מעדיף שלא. אז תגיד רק למה. מעדיף שלא. להסביר למה אתה לא רוצה לדחות? זה בלייב. זה בלואו. זה בלייב עכשיו? לא. טוב, מעדיף לא לדבר על זה. אז למה אתה... תגיד שאתה לא רוצה לדבר. אז סבבה, לא לדחות. לא לדחות, לא. כי צריך לדעת את התשובות לפני הבחירות. נכון. תגיד, אתה אומר לי, יופי. מה שלומך, יקירי? שמחה בישראל. שבח שמו, ברוך, ברוך. ברוך, תגיד לי, האם אתה חושב שצריך לדחות את המשפט של ביבי לאחר הבחירות? לא לדחות, לבטל. למה? כי הוא לא אשם, נשמה. 3 כתבי אישום. סתם. מה זה סתם? לא רק סתם. טובע המשפטנים בארצות הברית אמרו שהתביעות האלה לא יכולים להחזיק מים. אבל אי אפשר להחליף ראש ממשלה בקלפי, את ביבי אפשר להחליף, אז הם מנסים להחליף אותו נשמה. אז כן לדחות. לבטל לגמרי. לבטל, מה זה לדחות? טוב, בסדר, אל תכעס עליי. שואל את השאלה. עודד, אוהבים אותך. אני אוהב אותך גם, אבל לא עברת לי למה. כי לא, זה סתם, אין שם כלום. כן, כלום. טוב, בסדר, לא, אני לא קראתי את הטקסט. הוא אמר בעצמו, נכון? כן. לא יהיה כלום. הוא אמר. זה שהוא אמר, הוא אמר. נכון, וגם הוא צודק. אז למה לא מקשיבים לו? תקשיב, יש חונטה למעלה, לא למעלה, סליחה, למעלה, אתה יודע, קדוש ברוך הוא, יש חונטה. כל הבתי משפט שלנו, שהם לא נוח להם שביבי יושב שם, ורוצים להוריד אותו. זה פוליטי, זה אישי. חד משמעי. אין לזה ספק. חד משמעי, חד משמעי. תקשיב, אבל לא יעזור שום דבר. עוד 4 שנים, ביבי. הוא יפרוש כשהוא ירצה לפרוש. אני לא מתערב לו. לא, גם אני לא מתערב לו. לא מתערב לו. אם 1.5 מיליון אנשים מצביעים, אם אני לוקח את הדתיים יחד עם אנשי הליכוד, אז אין מה לעשות. הוא יהיה עוד 4 שנים. טוב, אני רושם את זה. אני יכול לדבר איתך. נשום ונדבר. כל הכבוד. אנחנו נחזיר את השידור לאולפן כדי לעשות שקלול. המחשב כבר עושה תוצאות. מה, כמה בעד לדחות את המשפט וכמה אומרים אחוזים לא לדחות את המשפט. יהיו תוצאות סופיות משהו. עוד כמה שניות. חכו, מעברון. וחוזרים עם התשובות. רבותיי, הגענו לתוצאות המשוקלות והסופיות. שאלנו אם צריך לדחות על משפטו של ביבי נתניהו
לאחר הבחירות. אולי השלב של ההוכחות עכשיו עם האשמות לא מתאים ככה חודש לפני הבחירות, צריך לחכות עוד חודש וחצי, כבר חיכינו עד הלום. בוא נדחה את זה לאחר הבחירות, נתחיל את הכל מיד לאחר הבחירות. שאלנו את תל אביבים פה מה הם חושבים, לדחות את המשפט לאחר הבחירות או לא לדחות, ויש תוצאה סופית וברורה. הרוב, 85%, 85% אומרים, רבותיי, לא לדחות. 85% אומרים, 81%. 81% אומרים לקיים את המשפט כבר מחר בבוקר, לפני הבחירות, לא לדחות אותו בשנייה. לא לחכות, את המשפט להמשיך כרגיל, זה לא קשור פוליטיקה, המשפט לא קשור עם אחד לשני. 81% אומרים לא לדחות את משפטו של נתניהו, ו-19% אומרים, כן, מה בוער, עוד חודש וחצי, לא יקרה כלום. זה הוויכוח, אבל הרוב כמובן קבע, הכריע, לא דוחים את משפטו של נתניהו, ממשיכים אותו, ממש כבר מחר, זה כאן תשובת משאל העם בתל אביב, משאל המרוץ 20, 18:30 בערב כל יום, אנחנו עם היום הזה, מחר אני עם יום אחר, שאלות חדשות, עניינים חדשים, היו ממנו תמיד,